שלום וברכה, אנחנו בעוד פרק של מקום לשאלה. שואל אותנו אורי, איך יודעים שאלוקים באמת קיים? כמובן שלדעתי הוא כן קיים, אני מאמין בזה, אבל איך מוכיחים זאת? אז קודם כל אורי, אני מעריך מאוד שיש לך אמונה, ושאתה, לדעתך יש אלוקים, אבל בינינו, אם יש אלוקים או אין אלוקים, זה לא שאלה של דעתי כן או דעתי לא, אם אני מאמין בזה או לא. זו שאלה אובייקטיבית. העולם, איך הוא נברא? הרי יש עולם, מאיפה הוא הגיע? האם הוא הגיע על ידי פעולה של אלוקים או לא? עכשיו לשאלה הזאת היא שאלה קצת בעייתית. כי אנחנו, לפני שאנחנו עונים תשובה על השאלה הזאת, אנחנו קודם כל צריכים להקדים מי השואל את השאלה הזאת. כי השאלה הזאת היא טריקית ואני אסביר למה. ברגע שאנחנו באים לשאול על איך נברא העולם, אם יש אלוקים או אין אלוקים, אנחנו צריכים לבוא עם שולחן נקי. זאת אומרת, צריכים לבוא בלי דעה קודמת. כי אם אני מגיע לשאלה הזאת, כמו עורך דין שמייצג עמדה, מי אמר שיש אלוקים? ואז ממילא אני צריך עכשיו מישהו ינסה לבוא לשכנע אותי, לשנות את דעתי, ככה לא דנים בשאלה אובייקטיבית אם יש או אין. כי אם יש, יש גם למי שהוא לא דתי. ואם אין, אין גם למי שהוא דתי. זה שאלה אובייקטיבית, זה או שיש או שאין. לכן, השואל ששואל את השאלה, צריך לגשת לשאלה אם יש אלוקים או אין אלוקים, במקום שהאקסיומה שלו זה או שיש או שאין. 50-50. כמו שאני צריך להוכיח שיש, ככה אני צריך להוכיח שאין. וברגע שאני מגיע ממקום נקי של, אני לא יודע אם יש או אין, בוא נברר את האמת, אז אני אוכל גם לקבל את האמת. דבר שני, מעלה שנייה שצריכה להיות אצל השואל, זה צריך לבוא ממקום של אף על פי, שברגע שאני מגלה שיש אלוקים לעולם, זה מתחיל לדרוש ממני דרישות, וצריך לעשות אצלי שינוי. לכן, לפעמים זה מונע ממני להסכים לתשובה, גם אם היא נשמעת לי מאוד אמיתית. זאת אומרת, הלב דוחה דבר שמתנגד לנוחות שלי. אז לכן, אני צריך לבוא לשאלה הזאת במקום של, גם אם אני מגלה שיש, אני לא אשנה שום דבר באורך החיים שלי. ודרך אגב, גם אם אנחנו נוכיח שיש אלוקים, זה לא אומר שום דבר לגבי איפה שהוא גילה את דעתו. ספר הכוזרי של רבי יהודה הלוי, בכלל לא מתעסק בשאלה אם יש אלוקים או אין אלוקים. זה היה דבר שברור לכל אומות העולם לפני כמה מאות שנים ולפני אלפי שנים, כל שכן. ברור היה שיש בורא לעולם. הרי יש עולם, חייב שיהיה לו בורא. רק מה השאלה הייתה? איפה הוא גילה את דעתו? המוסלמי טוען משהו, הנוצרי טוען משהו, היהודי טוען משהו, הפילוסוף טען משהו אחר. אבל כל אחד בא וטען איפה גילה דעתו אלוקים, אבל לא אם יש אלוקים או אין אלוקים. זאת אומרת, אלה שני האקסיומות שאנחנו צריכים לגשת איתם לשאלה הזאת. א', אני לא מייצג שום צד, אני בא להיות אובייקטיבי. ב', אף על פי שזה יכול להיות לזה השלכות על החיים שלי, אני בא בצורה נקייה ולא חושש מזה יותר מדי בשביל להגיע לאמת. עכשיו לעצם השאלה, איך אני יכול לדעת שיש בורא לעולם? כמו שאני יכול לדעת על כל פרט בבריאה, כל סדר שיש לו מסדר. ברגע שאני רואה פלאפון או שלט, שלט טוב זה, חבר'ה שלא הדלקנו אותו פה. ברגע שאני רואה שלט, שהוא מורכב מכל מיני כפתורים, ויש בפנים כל מיני מערכות מסובכות, אני יודע בוודאות שמישהו עשה את הדבר הזה. למה? כי יש בו סדר, וכל סדר מעיד על מסדר. יש חוק בבריאה, החוק השלישי בתרמודינמיקה, שקובע, חוק האנטרופיה בעצם, שקובע שחומר תמיד הולך ומתפרק, הולך ומתפזר. העולם תמיד עובר ממצב של סדר למצב של אי סדר, ולא להפך. דברים לא מסתדרים מעצמם, דברים מתבלגנים מעצמם. ברגע שאנחנו מדברים על נקודת הבריאה, נקודת ההתחלה של הבריאה, שדרך אגב, זה עצם זה שהעולם נברא בשלב מסוים, זה כבר חידוש. כי לפני קצת יותר מ-70 שנה, בשנת 56, לפני שג'ורג' גמוב העלה את התיאוריה של המפץ הגדול, האקסיומה המדעית הייתה שהעולם תמיד היה. זה היה כל הוויכוח בעצם בין הפילוסוף היווני באותה תקופה של הרמב״ם, לבין הרמב״ם עצמו, האם העולם תמיד היה? או נוצר בשלב מסוים בבריאה. האקסיומה הזאת התבטלה לפני 70 שנה. ג'ורג' גמוב טען שלא היה כלום, פתאום נוצר. בזמן שהוא אמר את זה, זה לא היה מדע, זה היה מדע בדיוני. למה? כי לא יכול להיות שחומר פתאום נוצר. יש חוק פיזיקה שקובע שהחומר לעולם לא נוצר מחדש, לא נברא חומר חדש, אלא מה? או שהוא פושט צורה, לובש צורה, או מחליף את
את המצב צבירה שלו, הוא מחליף את החום, את, את, את המרחב שלו, הוא לא, הוא לא מתחדש, הוא משתנה. זה נקרא חוק שימור החומר. החומר תמיד נשאר קיים. שלמה המלך אמר כבר, מבריאת העולם, אין כל חדש תחת השמש. אין חידושים בבריאה. יש מה שכבר נברא, הוא משתנה ומתחלף, אבל אין חידוש. ולכן להגיד שהעולם התחדש, שהיקום לא היה ופתאום נוצר, זה חידוש שאין כדוגמתו. זה משהו שצריך להוכיח. זה מדע בדיוני. כמו שאמר סטיבן הוקינג, בספר של עולמות נפגשים. Suddenly the world burst to existence. לפתע העולם התפרץ למציאות. זה מדע בדיוני, זה משהו חידוש לגמרי. פנזיאס ווילסון, שתי מדענים של חברת בל, בשנת 77, קיבלו פרס נובל על התיאוריה של ג'ורג' גמוב, שהעולם נברא, שהעולם פתאום נהיה. ההבדל היחיד בין תפיסת היהדות לתפיסת המדע, זה לא באם היה מפץ גדול או לא היה מפץ גדול. ויהי אור שכתוב בספר בראשית ביום הראשון, זה ודאי לא השמש והירח. השמש והירח נבראו ביום הרביעי. ויהי אור זה כמובן איזשהו פרץ של אנרגיה ראשונית שהייתה בהתחלה. כמו שכותב האור החיים הקדוש והרמב"ן בתורה, בפרשת בראשית, שהקדוש ברוך הוא במילה בראשית ברא את כל החומר היולי הראשון, ברא את כל המציאות כבר ביום הראשון. רק מהיום הראשון הוא התחיל לסדר את הבריאה, והיא ערב והיא בוקר, ערב מלשון ערבוב, בוקר מלשון בקרה, זה לא לילה ויום, כי זה רק ביום רביעי, כן, המאורות הגדולים נבראו. זאת אומרת, שהקדוש ברוך הוא ברא את הכל בנקודה הראשונה של היום הראשון, והיא אור. אז היה מפס גדול, אין לנו בעיה עם זה. השאלה אם זה היה פיצוץ מבוקר, או היה פיצוץ מקרי. השאלה אם העולם מסתדר מעצמו, או מישהו סידר אותו. זה, אם הולכים לחוקי הפיזיקה, שכל ישר והגיוני אומר, דברים לא מסתדרים מעצמם. אם יש סדר, יש מסדר. אם יש חוקים שהם גם מסודרים, יש חוקיות שחוזרת על עצמה, לא, העולם הוא לא רנדומלי, כל פעם שאני אעזוב את השלב, הוא ייפול. לא יקרה מצב שפעם אחת הוא ייפול, פעם אחת הוא יעלה למעלה, פעם אחת הוא יטוס, פעם אחת הוא יהפוך לברווז. למה? כי אין פה רנדומליות, אין אקראיות, יש פה חוקיות. ובשביל שתהיה חוקיות צריך שיהיה מחוקק. ואם אומרים שהעולם נברא במקרה, אז במקרה לא נוצר חוק שחוזר על עצמו. במקרה כל פעם קורה משהו אחר. ואם יש פה חוקיות לטבע, זאת אומרת שיש מחוקק. הבריאה מעידה על יוצרה. מבשרי, איך זה אלוה, אומר איוב. אנחנו, בשביל להכיר מיהו הבורא, אנחנו צריכים שהוא יגלה את עצמו ויגיד לנו מיהו. בשביל זה יש את מעמד הר סיני. הוא גילה לנו בתורה מי הוא, מה רצונותיו. זה בשביל זה צריך את מעמד הר סיני. אבל בשביל לדעת שיש בורא, לא צריך את מעמד הר סיני. בשביל לדעת שיש בורא, צריך רק שכל ישר, היגיון, ולתת ללב לא למשוך אותנו לכיוון שלא נוח לנו. אז אני מקווה שהתשובה הזאת ענתה לכם. ואם יש לכם עוד שאלות, אני אשמח שתשלחו אליי. אתם יכולים לשלוח אליי למייל האישי שלי, למייל של רפאל, R-E-F-A-E-L, שטרודל htv.co.il. אני אשמח לקבל את השאלות ולענות לכם על כל השאלות, אם ירצה השם והשם יעשה בידי. ומה שאני לא יודע, אני אשאל אחרים ואז יענה לכם. תודה רבה.